תפסתי את השמנטוזה, מסתכלת על החלון ומקשקשת בזנבות. השאלה, על מי היא מסתכלת? הנה החתול שלה. הנה החתולתול שלך. שלום. שלום, חתולי. שלום, פספוסי. הנה חתולתול. הנה חתולתול. את רואה אותה קטסטוס? הנה הוא. הנה החתולתול שלה. איך הוא מסתכל עליה? שלום חתולי. בוא נפתח את החלון ונראה את החתולי. זה אוכתוק. בוא נפתח את החלון ונראה את החתולי. הנה החתולי. הנה הוא. שלום חתולי. אתה קורא לה מסרוחה? הנה המסרוחה. הנה המסרוחה. מחכה לחתולתול שלו. בוא נביא לו אוכל קטסטוס? כן. ביי חתולי. ביי ביי.